אפשר לדמיין תרחיש כזה, משהו שמרגיש לגמרי יומיומי. נגיד עומדים ומסתכלים החוצה מבעד לחלון, שגרתי לגמרי, ופתאום בלי שום עזרה קולטים שהחלון הזה הוא רצפה של חדר אחר. וואו, כן, זה לגמרי משבש את כל מה שאנחנו מכירים. בדיוק. ואז צועדים צעד אחד קדימה, פעולה שכאילו אמורה להיות הכי פשוטה ובטוחה בעולם, וברגע אחד הצעד הזה מתחלף בנפילה כלפי מעלה. נופלים לתוך תקרה. שזה נשמע כאילו לקוח מאיזה חלום קדחתני, או תקלה חמורה באיזה מנוע פיזיקלי של סימולציה? ממש ככה, וזה בדיוק מה שאנחנו הולכים לפענח בצלילה לעומק שלנו היום. אנחנו בעצם יוצאים למסע בעקבות פרספקטיבה, אשליות מרחביות, ואיך אמן אחד, M.K. אשר, הצליח לקחת את החוקים הכי נוקשים של האמנות והמתמטיקה, ופשוט לרסק אותם. לבנות עולמות שסותרים לגמרי את ההיגיון האנושי. אוקיי, let's unpack this. המשימה שלנו היא לא רק להסתכל על הציורים המפורסמים האלה ולהגיד, איזה יופי. נכון, יש פה משהו הרבה יותר עמוק. כן, אנחנו רוצים להבין איך שינוי של נקודת המבט ממש מגדיר מחדש את המציאות עצמה. איך מתמטיקה ציורית יכולה הלכה למעשה פשוט לשבור לנו את המוח. תשמע, החלק המרתק ביותר במסע הזה הוא שמעבר לאשליה החזותית הזאת, המיידית שגורמת לסחרחורת, יש כאן חקירה עמוקה ומדוקדקת של חוקיות מתמטית. אנחנו הולכים לשאול למה. למה אנחנו רואים את מה שאנחנו רואים? בדיוק. למה המוח האנושי תופס את המרחב כפי שהוא תופס אותו? איך בעצם אנחנו מאבדים עומק ומרחק וכיוון? כי כשמבינים את המנגנון הנאורולוגי והגיאומטרי שפועל מאחורי הקלעים, מגלים שהאשליות של אשר הן לא איזה סתם טריק זול של קוסם. אלא מה? הן חשיפה אכזרית וכנה של האופן שבו הראייה האנושית באמת, אבל באמת, עובדת. אוקיי, אז כדי להבין איך אשר שבר את החוקים, אנחנו צריכים קודם כל להבין מה היו החוקים האלה מלכתחילה. אי אפשר הרי למרוד במערכת בלי להכיר אותה מבפנים, נכון? לגמרי. חייבים את הבסיס. אז בוא נחזור לבסיס, לפרספקטיבה הקלאסית. אני תמיד מדמיין את זה כמו לתכנת מנוע גרפי של משחק מחשב מודרני. מתכנת לא יכול לבנות עולם תלת-ממדי, נגיד, להציב בו בניינים או דמויות, בלי שהוא מגדיר קודם כל את רשת הקורדינטות הבסיסית. הוא חייב לקבוע חוקים של איך האור נופל ואיך דברים מתנהגים במרחב. נכון מאוד. והמנוע הגרפי הזה, אם נמשיך את האנלוגיה שלך, הומצא וקודד כבר במאה ה-15. הפרספקטיבה הקלאסית בעצם סיפקה את אלגוריתם הליבה הזה לאמני הרניסנס. שזה מטורף לחשוב על זה ככה. כן, והמודל המתמטי הזה הודגם באופן מושלם ובצורה מאוד פיזית על ידי האמן אלברכט דירר. יש תחריטים מאוד מפורסמים שלו שמראים איך זה עבד בפועל. תדמיין צייר שיושב מול השולחן, ובינו לבין האובייקט שהוא מצייר ניצב מסך זכוכית ישר. אוקיי. העין של הצייר ממש מקובעת לנקודה אחת בדיוק במרחב, בעזרת מעין כוונת כזו או מוט. אסור לו להזיז את הראש אפילו במילימטר אחד. וואו. עולם תלת-ממדי על מישור דו-ממדי בצורה טכנית ומאוד מאוד מחמירה. תקשיבי, זה נשמע מתיש ברמות שקשה לתאר. כאילו עבודה כמעט רובוטית. דורש משמעת ברזל כדי לא לאבד את זווית הראייה. זה באמת ככה. התהליך הזה דרש משמעת טכנית עצומה, אבל, וזה האבל הגדול, הוא הוליד שני חוקי זהב אבסולוטיים ששלטו באמנות במשך מאות שנים אחר כך. אוקיי, בואי נפרק אותם. החוק הראשון קובע שקווים שהם מקבילים במציאות, וגם מקבילים למישור התמונה, כלומר למסך הזכוכית שדיברנו עליו, יישארו תמיד מקבילים בציור. הגיוני. והחוק השני, שהוא הרבה יותר משמעותי לחקירה שלנו היום, קובע שקווים מקבילים שמתרחקים מאיתנו לעומק, כמו שתיקח לדוגמה פסי רכבת ארוכים שחוצים את המדבר, הם חייבים להתכנס ולהיפגש בנקודה אחת בודדת על קו האופק בציור. הנקודה הזו זכתה לשם שכולנו מכירים, נקודת מיגוז. הנקודה שבה הכל נעלם בעצם. בדיוק. vanishing point. והדבר המפתיע לגבי האשר, לפחות ככה נראה בתחילת הדרך שלו, הוא שהוא בכלל לא מרד בחוקים האלה. כאילו הוא לא היה איזה אנרכיסט שזרק את רשת הקורדינטות לפח מהרגע הראשון. ממש לא, להפך.
כן, הוא אימץ אותה בצורה כמעט פנאטית. המקורות שלנו מציינים יצירה שלו מ-1952 שנקראת חלוקת מרחב קובית. ורואים שם ממש סוג של שלד של קוביות שמחוברות במוטות. השלד הזה נמתח לכל עבר ומייצר תחושה של חלל שנמשך ממש לאינסוף. זה סופר טכני מחושב שם עד למילימטר. נכון. אבל אז, 3 שנים מאוחר יותר, ב-1955, הוא מוציא תחת ידיו את היצירה עומק. וכאן, תקשיבי, יש פה משהו שדורש הסבר. רואים ביצירה הזו נחיל עצום כמעט מאיים של דגים מעופפים. כן, יצירה מדהימה. הם מרחפים בחלל מסודר, ומתרחקים עד שהם נעלמים אל תוך האינסוף באופק. והיצירה הזו היא בעצם חיתוך עץ. עכשיו, חיתוך עץ זה מדיום מחזרי. יש בו רק שחור ולבן, אין גווני אפור, או שחפרת או שלא. לגמרי בינארי. אז איך בלי שום יכולת לייצר הצללות רכות, או איזה טשטוש של המרחק, איך היצירה הזו מצליחה להרגיש כל כך אינסופית? איך המוח שלנו אשכרה קונה את האשליה הזו, כשיש לו רק דיו שחור ודף לבן? אז תראה, הפתרון של השאר לבעיה הזו בעצם חושף את ההבנה הכל כך עמוקה שלו בגיאומטריה. באמנות קלאסית רגילה, כשרוצים לצייר, נגיד, הרים רחוקים, משתמשים במה שנקרא פרספקטיבה אטמוספרית. שזה אומר? שמוסיפים צבעים תחולים, מטשטשים את קווי המיתר, ומייצרים איזו תחושה של אוויר שחוצץ בינינו לבין האובייקט המרוחק. אבל כמו שאמרת בחיתוך עץ, זה פשוט בלתי אפשרי. או שהשארת עץ שקולט דיו, או שחפרת. ולכן השאר היה חייב להסתמך אך ורק על החוקים המתמטיים של ההקטנה. רק להקטין את הגודל, בלי לשנות צבע. בדיוק. כל דג מעופף ביצירה הזו ממוקם על קבי איזושהי רשת צלת ממדית בלתי נראית. כל דג משורטט בקנה מידה קטן יותר, אבל בצורה מתמטית מדויקת ומושלמת ככל שהוא נסוג לאחור. והמוח שלנו הוא מכונה אדירה לזיהוי תבניות. אוהב סדר. מאוד. אז ברגע שהבסיס המתמטי של ההקטנה הוא פשוט חסר פגמים, נטול כל טעות, המוח בעצם נכנע, הוא מקבל את זה, הוא מתרגם את הגיאומטריה הטהורה הזאת לעומק אינסופי. המשמעת הזו, הבסיס המוחלט הזה, הוא מה שאפשר לאשר אחר כך להתחיל באמת לפרק את המציאות. כי אתה לא יכול לשבור משהו שאתה לא שולט בו לחלוטין. מדהים. ממש ככה. אז אוקיי, המערכת הזו עובדת נהדר כשמציירים עומק קדימה ישר אל קו האופק. אבל, מתישהו אשר התחיל להשתעמם מלהסתכל ישר? לא. לגמרי. הוא התחיל לחשוב מעבר לאופק. כן, מה בעצם קורה כשמסובבים את כל נקודת המבט הזאת ב-90 מעלות? במקום להסתכל לאופק, מתאים את הראש הישר אל השמיים. או לחלופין, הישר למטה אל מעמקי האדמה. פתאום כל רשת הקורדינטות המוכרת הזו שמלווה אותנו מהרנסנס, היא מקבלת ממד חדש ומאוד מלחיץ וקיצוני. זה המעבר מהאופקי לאנכי. וכאן אנחנו נכנסים לעולמם של הזנית והנדיר. תראה, אם נחשוב על קווים אנכיים מובהקים במציאות, נגיד העמודים התומכים של גורת שחקים או של איזו קתדרלה ענקית. אוקיי. אם נעמוד ממש בבסיס של המבנה הזה, נרים את הראש ונסתכל הישר למעלה אל עבר התקרה, נראה תופעה מעניינת. הקווים האנכיים האלה, שהם הרי מקבילים לחלוטין במציאות, יראו כאילו הם הולכים ומתקרבים זה לזה עד שהם מתכנסים לנקודה אחת גבוה מעלינו. כמו משולש שנסגר למעלה. נכון. לנקודת המיגוז הזו, שנמצאת הישר מעל הראש, קוראים זנית. ומהצד השני של המטבע, אם נעמוד על קצה של פיר עמוק או באר ונסתכל הישר למטה, הקווים של הקירות של הפיר יתכנסו לנקודה אחת עמוק בתוך האדמה מתחת לרגליים. לנקודה הזו קוראים נדיר. ויש סיפור פשוט פנטסטי במקורות שלנו לגבי הרגע שבו אשר התחיל באמת לחקור את התופעה הזו, את הנדיר הזה, באופן פיזי. זה קרה ב-1928, שהוא עבד על חיתוך עץ שנקרא מגדל בבל. כן. סיפור מדהים. המבט ביצירה הזו הוא ממש מבט מגובה עצום, כלפי מטה, אל עבר בסיס המגדל שכאילו קורס לתוך עצמו, ומסתבר שכדי להבין איך לצייר את זה, אשר לא ישב לו בנוחות באיזה סטודיו. הוא אשכרה הלך לכנסיית סן פייטרו ברומא, טיפס את כל הדרך למעלה, והתיישב בגלריה העליונה ביותר של הכיפה הענקית. ממש מתחת לגג. כן. יושב שם בנקודה הכי גבוהה, ומביט למטה אל רצפת השיש המרוחקת. אפשר רק לדמיין את הגובה הזה ואת תחושת הנפילה, הוורטיגו שהמבט הזה מייצר.
המקורות ממש מספרים שתיירים שעלו לשם וראו אותו רוכן מעל המעקה ככה, מצייר שעות, שאלו אותו בפליאה איך הוא מסוגל לשבת שם בלי לקבל סחרחורת היומה. והתגובה שלו לאותם תיירים הייתה כל כך קצרה וקולעת, הוא פשוט ענה להם, זאת בדיוק הנקודה. רגע, פה אני חייב לעצור אותך שנייה ולאתגר את הרעיון הזה. כי עם כל הכבוד לסיפור ברומא, להסתכל למעלה או למטה זה פשוט. פיזית להזיז את הצוואר, כאילו, כל אדם עושה את זה עשרות פעמים ביום, לא? למה באמנות, ובמיוחד אצל אשר, זה נחשב לאיזו פריצת דרך פסיכולוגית או תפיסתית? מה כל כך שובר מוסכמות בלעמוד ולהסתכל למטה? תשמע, זו שאלה מצוינת, וזה מוסבר היטב דרך האבולוציה והפיזיולוגיה שלנו. אנחנו, בני האדם, אנחנו בעצם יצורים אופקיים מטבענו. אופקיים. כן, אנחנו הולכים על קרקע מישורית, והחלל שאנחנו פועלים בו ביום-יום בנוי ממרחקים קדימה ואחורה, ימינה ושמאלה. מערכת שיווי המשקל שלנו באוזן התיכונה היא מחוילת ביחס לקו אופק יציב. כשאנחנו מביטים קדימה, קווי הרצפה והתקרה מתכנסים באופק, וזה מרגיש לנו הכי טבעי בעולם. אוקיי, הבנתי. אנחנו רגילים להסתכל ישר. בדיוק. אבל כשמכריחים אותנו להתמודד עם התכנסות של קווים במאונח לאורך ציר ה-Y, זה ממש שומט את הקרקע מתחת לרגליים שלנו. זה פועל בניגוד מוחלט לתחושת הכבידה הבסיסית שלנו. ציור שמבוסס על זנית או נדיר לא סתם מתעד איזה מקום גבוה. הוא כופה על הצופה חוויה ורטיגולרית. חוויה פיזית של סחרחורת. ממש ככה. אגב, אשר השתמש במושג הזנית באופן מודע ומובהק בפעם הראשונה ב-1946. הוא יצר אז תחריט קטן למועדון חובבי ספרים שנקרא אקס ליבריס. רואים שם אדם שמטפס בעמל רב מתוך פיר של באר חשוכה ועמוקה, והמבט שלנו נשאב יחד איתו כלפי מעלה אל עבר איזשהו אור שבוקע מפתח הבאר. שזה אי אפשר להתעלם מהמטען התרבותי העצום של הדימוי הזה באותה תקופה. זו שנת 1946. רגע אחרי סיום מלחמת העולם השנייה. היציאה הזו מהבאר החשוכה אל האור זה רפרנס ישיר להתרוממות מתוך ההריסות והטראומה של המלחמה. בהחלט, זה כל כך יפה לראות איך אשר לקח חוק גיאומטרי קר ומחושב, נקודת מוגוז אנחית, והפך אותו לחוויה רגשית, מוחשית וכמעט קלאוסטרופובית שמסתיימת בתקווה. מדהים. אז בשלב הזה של המסע, אשר שלט לחלוטין בנקודת המגוז האופקית הרגילה, שלט בזנית ושלט בנדיר. אבל הנה המקום שבו זה נהיה באמת משוגע. מתוך החקירות האלה עלתה השאלה הבאה. אם המוח שלנו כל כך מתקשה להתמודד עם כיוון אחד של כבידה קיצונית, מה יקרה אם ניקח את האופק, את הזנית ואת הנדיר, ונכריח את כולם להתקיים באותו חלל, באותו זמן בדיוק? כן. פה המציאות כבר ממש נקראת לגזרים. השלב הזה מביא אותנו למושג מפתח אצל אשר שנקרא יחסיות של נקודות מגוז. אשר הגיע לתובנה מובריקה. הפונקציה של נקודת מגוז היא לא איזו תכונה מוחלטת שחקוקה בסלע. היא צבויה לחלוטין בהקשר הגיאומטרי שבו היא נמצאת. אוקיי, תסבירי. היצירה שמבססת את הרעיון הזה היא עולם אחר מ-1947. ביצירה הזו, הצופה ממוקם בתוך סוג של מנהרה מרובעת מורכבת מלבנים, עם פתחים דמויי חלונות קשת כאלה. כשאנחנו מביטים דרך החלון המרכזי, המבט הוא אופקי לגמרי, צופה אל איזה חלל חיצוני מוכר. נוף, רגיל. נכון, אבל כשאנחנו משפילים מבט אל החלון התחתון, אנחנו בעצם מסתכלים למטה אל עבר הנדיר. וכשאנחנו נושאים מבט לחלון העליון, אנחנו מביטים הישר למעלה אל הזנית. הפאנץ' הגיאומטרי כאן הוא מדהים. מה הפאנץ'? שנקודה אחת בודדת במרכז דף הנייר, משמשת הלכה למעשה את שלושת התפקידים גם יחד. וואו. כן, היא משתנה רק בהתאם לחלון שדרכו העין שלנו בוחרת להביט באותו רגע. וכדי להוכיח לצופה שזה באמת אותו חלל שפשוט מסובב כל פעם, הוא מציב בכל אחד מהחלונות האלה את אותו אובייקט בדיוק. יש שם איזה פסל מוזר של ציפור עם פנים של אדם, איזו מתנה פרסית שהוא קיבל מחמיו. דרך חלון אחד רואים אותה מהצד, בחלון אחר רואים אותה מלמעלה ובשלישי מלמטה. לגמרי, זה כלי שנועד להמחיש את היחסיות. אבל עולם אחר הייתה רק הניסוי הראשון. כי אז, ב-1953, הוא משחרר את יצירת המפת יחסיות, relativity. וזה, תקשיבי, זה כבר מעבר לכל דמיון. זה ממש כמו לגור בדירת שותפים עצומה, שבה לכל אחד מהשותפים יש כוח משיכה פרטי משלו. תיאור מדויק.
המבנה האדריכלי ביצירה מאכלס 3 עולמות שונים לחלוטין, שזורים זה בזה לבלי הכר. יש שם 3 כוחות משיכה נפרדים שפועלים בזוויות ישרות זה לזה. תראה, אם נפרק את יחסיות לגורמים, אנחנו נגלה עולם מורכב שמאוכלס על ידי 16 דמויות אנושיות. הן נטולות פנים, והן פשוט עסוקות בשגרת יומן. והדמויות האלו מחולקות ל3 קבוצות כבידה נפרדות. אוקיי. יש את אלה שאפשר לכנות הזקופים, הדמויות שעומדות בצורה שנראית לנו טבעית ומקבילה לכוח המשיכה שלנו כצופים. אבל יש גם את הנוטים שמאלה ואת הנוטים ימינה. עכשיו תבין, הם חולקים את אותו מרחב פיזי, את אותם קירות ורצפות, אבל חוקי הפיזיקה שלהם מנותקים לגמרי זה מזה. קיר שהוא אנכי מנקודת המבט של קבוצה אחת, מתפקד כרצפה מישורית ויציבה לגמרי עבור קבוצה אחרת. רגע, אז הקיר הוא רצפה של מישהו אחר. כן, התקרה של הסקופים היא למעשה קיר צדדי שמשמש פלטפורמה להליכה עבור הנוטים ימינה. והאלמנט שהכי מתעתע שם זה שממש עושה קצר במוח הוא גרמי המדרגות. אני זוכר שיש שם סצנה ספציפית. 2 דמויות הולכות על אותו גרם מדרגות בדיוק. הן מניחות את הרגליים על אותן מדרגות עץ, והן הולכות באותו כיוון פיזי בחלל. נכון מאוד. אבל, בגלל שכל אחת מהן משויכת לכוח משיכה שונה, דמות אחת, זו שסוחבת שק כבד של פחמים, למעשה עולה במדרגות, בעוד הדמות השנייה נושאת איזה סל, היא יורדת באותן מדרגות בדיוק, הן הולכות זו לצד זו במציאויות מקבילות. איך זה ייתכן שמבחינה קוגניטיבית, כשבן אדם מסתכל על הציור הזה, המוח שלו לא פשוט קורס לתוך פאניקה ובלבול מוחלט מול הסתירה העצומה הזו? זה מטורף, אבל התשובה תמונה בגאונות הקונסטרוקציה של אשר. תראה, המוח שלנו לא קורס, וזה פשוט כי אין ביצירה הזו אף לא טעות מתמטית פנימית אחת. מה זאת אומרת? הכל שם הפוך. אבל אם תבודד כל אחד משלושת העולמות ביחסיות, ותסתכל עליו בנפרד לגמרי, אתה תגלה שהוא פועל לפי חוקי פיזיקה ופרספקטיבה מושלמים וחסרי פגמים. הדמות שקוראת שם ספר ונשענת אחורה, נשענת על מה שמהווה עבורה קיר מוצק ואמין. אז בתוך העולם שלה הכל תקין. בדיוק. הסתירה לא נמצאת בתוך העולמות. הסתירה קיימת אך ורק בתפריח חיבור ביניהם, בממשקים שבהם עולם אחד מתנגש בשני. הארגון המופתי הזה הוא זה שמכריח את המוח האנושי לעשות משהו שהוא מאוד לא רגיל אליו, להכיל ריבוי של נקודות מבט שונות בו זמנית. שזה גם מסר פילוסופי חזק. מאוד עמוק, זה נובע מתוך הסרטוט עצמו. הוא טוען שאין בעצם נקודת תצפית אחת מוחלטת שהיא הנכונה היחידה על המציאות. מה שנחשב לרצפה או לבסיס יציב, תלוי לחלוטין במערכת הייחוס המסוימת שממנה אתה מתבונן. מדהים. זו ממש תורת היחסות של איינשטיין, רק מתורגמת לגרפיקה. אבל שמי, יש משהו שעדיין מטריד אותי בכל הסיפור הזה. למרות כל המורכבות העצומה הזאת של העולמות המתנגשים ביחסיות, כל הקווים המרחביים שם, הקירות, המדרגות, חלונות, הם בסופו של דבר קווים ישרים. ישרים כמו סרגל. ואז מגיע איזה שלב שבו אשר עוצר הכל, הוא מבין תובנה דרמטית. הוא קולט שהראייה האנושית בכלל לא עובדת בקווים ישרים. נכון מאוד. הוא הבין שכדי לתפוס באמת איך העין החיה והרציפה קולטת את החלל, היה עליו לעזוב את הסרגל הזה ולהקם לחלוטין את הגיאומטריה. ואיך הוא הגיע לזה? אז התובנה הזו מתחילה מאיזו תצפית מרתקת שמוכרת בשם אפקט חוטי הטלגרף. אשר רצה להבין איך אנחנו תופסים מבנים מאוד ארוכים במרחב הפתוח. יש איזה ניסוי מחשבתי שמתאר את זה יפה. נתאר אדם ששוכב על גבו בשדה פתוח, ממש מתחת לשורה ארוכה של חוטי טלגרף, מתוחים גבוה באוויר. החוטים הללו הרי מקבילים זה לזה במציאות. אוקיי. אם האדם הזה ישכב ללא נוע ויביט אך ורק קדימה לעבר האופק המזרחי, הפרספקטיבה הקלאסית תעבוד כרגיל. החוטים יראו כאילו הם הולכים ומתכנסים לנקודת מגוז אחת באופק. עד כאן הכל הגיוני ומוכר. אבל, וזה אבל גדול, אם אותו אדם יפנה את מבטו 180 מעלות ויביט כעת אל האופק המערבי שמאחוריו, הוא שוב יראה את אותם חוטים בדיוק מתכנסים לנקודה אחת במערב. כעת עולה השאלה הגדולה. מה יקרה אם האדם לא יסתכל רק קדימה או אחורה, אלא
יסובב את ראשו בתנועה אחת רציפה. מימין לשמאל, מאופק לאופק. בדיוק. העין שלו עכשיו סורקת שדה ראייה של 180 מעלות. אם ננסה לתעד את הרצף החזותי הזה על גבי דף נייר שטוח, באמצעות קווים ישרים בלבד, הרצף פשוט יישבר לחלוטין באמצע. כדי לשמור על האופן שבו העין מחברת את נקודות המגוז מימין ומשמאל לכדי תמונה אחת רציפה, פשוט חובה מתמטית לתאר את חוטי הטלגרף הישרים כקווים עקומים. הם יקבלו צורה של מעין חבית נפוחה או עדשה שמתעקמת כלפי מעלה וכלפי מטה. רגע, זו אנלוגיה מדהימה למשהו שכולנו מחזיקים היום בכיס. התהליך הזה שאת מתארת, הוא מזכיר באופן מובהק את הפונקציה של צילום פנורמי בסמארטפון שלנו. נכון. הרי כשאנחנו מעבירים את המצלמה של הטלפון לאורך חדר בקו אופקי וישר לגמרי, התמונה שמתקבלת לא נראית ישרה בכלל. פתאום כל שולחנות האוכל והמדפים מקבלים איזה סוג של בטן עקומה או עיוות מרחבי. האם אשר, אי שם בשנות ה-40 וה-50, ממש ניתח את הגיאומטריה הזו באופן ידני, לפני ממצאת האלגוריתמים. לחלוטין. הרי כשאנחנו מצלמים פנורמה בנייד, התוכנה של המכשיר מבצעת בשבריר שנייה אלגוריתם מורכב שמנסה לתפור שורת תמונות שצולמו בתנועה סיבובית לכדי תמונה אחת שטוחה ומלבנית. אשר עשה את מלאכת התפירה הזו בתוך הראש שלו, בעזרת מדידות. התיאוריה המתמטית המלאה שעומדת מאחורי זה נקראת פרספקטיבה גלילית. Cylindrical perspective. כן. אם ניקח צינור או גליל ונצייר עליו רשת של קווים ישרים ונקודות מגוזות, התוצאה תראה הגיונית תלת-ממדית. אבל אם ניקח מספריים, נחתוך את הגליל לאורכו ונפרוש אותו ככה שישכב שטוח על השולחן. כל הקווים הישרים שציירנו יהפכו לעקומות. וליתר דיוק, לעקומות מתמטיות מסוג סינוס. שזה קטע פסיכי, כי הוא לא היה מתמטיקאי מוסמך. זה הדבר המפליע ביותר בכל הסיפור הזה, שאשר בכלל לא ישב לפתור משוואות טריגונומטריות של סינוסים. הוא הגיע לצורה העקומה והמדויקת הזו, נטו מתוך אינטואיציה ומדידות אובססיביות של חוטים מתוחים במרחב. הוא גילה את המתמטיקה הזו מתוך ההתבוננות התאורה, הרבה לפני שמתמטיקאים מקצועיים הוכיחו את היצירות שלו באופן פורמלי. זה פשוט בלתי נתפס שהעין שלו שימשה ככלי מדידה מתמטי כל כך מדויק. וכל הרעיון העקום הזה בא לידי ביטוי בצורה הכי מפורסמת ביצירה גבוה ונמוך, מ-1947. רואים שם סוג של מבנה בית ספר או איזה מגדל, וכל הקווים האנכיים בו הם עקומים. יש שם תחבולה גאונית ממש. לגמרי. הנקודה המרכזית בלב ההדפס מתפקדת כנקודת זנית, כלומר משמשת כתקרה עבור החלק התחתון של התמונה, אך בו זמנית ובאופן פרדוקסלי, אותה נקודה בדיוק היא נקודת נדיר, הרצפה, עבור החלק העליון של התמונה. העין שלנו בעצם נשאבת פנימה למרכז החלל, ולא מפסיקה לקפוץ בין שתי תפיסות מציאות סותרות של אותה סצנה בדיוק. כן, זה יוצר תחושה של תנועה בלתי פוסקת. אבל הנה שאלה שעולה לי מתוך זה. תחשבי על זה. אם הוכחנו עכשיו שהפרספקטיבה המעוקמת הזו קרובה הרבה יותר לאופן שבו העין החיה הרציפה שלנו באמת סורקת ורואה מרחב. למה ציורים רגילים של חדרים עם קווים ישרים עדיין נראים לנו טבעיים והגיוניים יותר מאשר הקירות המעוקלים והמוזרים של אשר? זו שאלת מפתח ממש, והיא עוסקת בפסיכולוגיה של הראייה. התשובה, תכלס, היא שאנחנו פשוט שבויים של הרגלים תרבותיים עמוקים. מאז תקופת הרנסנס והמודלים של דירר שדיברנו עליהם, במשך יותר מחצי מילניום, המוח הקולקטיבי שלנו עבר איזושהי התניה ואילוף. אנחנו חונכנו לתרגם ייצוגים ישרים ושטוחים של חלל כמרחב תלת-מימדי הגיוני. התרגלנו לשקר הזה בעצם. בדיוק. הפרספקטיבה הקלאסית פשוט הפכה לשפה השלטת שלנו, אשר דרך העקומות שלו בעצם חושף סוד ענק. המודל הקלאסי הישר הוא מלאכותי ושקרי, בדיוק כמו כל מודל אחר. הוא פשוט מציג חתך צר מאוד וספציפי של המציאות, וברגע שמנסים להכניס למסגרת שדה ראייה רחב ורציף יותר, המודל הישר והנוקשה פשוט קורס, והמרחב חייב להתחיל להתעקם כדי לשרוד. וואו. וזה בדיוק מה שמכין אותנו ליצירת הפער.
השלב שבו אשר אוסף את כל כלי הנשק הגיאומטריים שהוא פיתח לאורך השנים. האשליה של החלל האינסופי, המבטים הקיצוניים של הזנית והנדיר, העולמות היחסיים עם הכבידות הסותרות, וקווי הפרספקטיבה העקומים שפרושים מתוך גליל ומרכיב את כולם לתוך מכונה עצומה אחת. המבוך האולטימטיבי. ממש ככה. היצירה בית המדרגות משנת 1951. בית המדרגות נחשבת ליצירת קצה של התפיסה המרחבית. אנחנו בעצם צופים לתוך איזו סביבה סטרילית, מנוכרת ומסובכת להחריד, של פשוט מדרגות עץ מחוברות. והמקום הזה מאוכלס על ידי חיות דמיוניות ומוזרות שאשר המציא. הוא קרא להן קרלאפס. כן, יצורים פסיכיים. מדובר ביצורים שהם דמוי זחל, המורכבים מפרקים קשיחים, יש להם 6 רגליים, והם מסוגלים להתגלגל ממש לכדור, ולהתקדם ככה במורד המדרגות כמו גלגלים מכניים. התשתית הגיאומטרית מתחת ליצירה הזו היא רשת פרספקטיבית סבוכה מאין כמוה. זו רשת של עקומות סינוס שתוכננה להיות מוטלטת על מעטפת של צינור, כשהנקודה העליונה והתחתונה של התמונה מתפקדות בו זמנית, כשמיים וכתהום. תקשיבי, כשמסתכלים על המורכבות המפלצתית הזו, אפשר רק לדמיין שזה דרש מאשר חודשים ארוכים של שרטוטים ידיים, ואיזה חישובים מתישים לכל מדרגה וכל פינה קטנה בתמונה. אז זהו מתברר שהקסם האמיתי של בית המדרגות, ובעיניי זו ההוכחה הניצחת לגאונות שלו, הוא דווקא החיסכון, היעילות. כי המקורות שלנו חושפים שהיצירה הענקית הזו בנויה למעשה ממינימום, אבל ממש מינימום, של מידע מבני. יש בה רק מקטע מרכזי אחד בודד, חתך אופקי מסוים מהתמונה שמכיל את כל המידע הגיאומטרי הדרוש. בדיוק. והמקטע הזה משתכפל וחוזר על עצמו באמצעות טכניקה מבריקה שנקראת השתקפות גלישה, או Glide Reflection. המנגנון של השתקפות גלישה הוא אכן כלי חזק להפליא. כדי להבין אותו, אפשר לחשוב על פעולה משולבת. לוקחים את הפלח המרכזי והיחיד הזה של הציור, ומעתיקים אותו במדויק. לאחר מכן משקפים אותו כמו במראה, פשוט הופכים את ימין ושמאל. אוקיי. ואז בתנועת גלישה מחליקים אותו במעלה או במורד רשת הקורדינטות הצירית שלנו. התוצאה היא שהחתיכה ההפוכה מתחברת באופן מושלם ללא שום תפר נראה לעין למקטע המקורי. הפעולה הזו מאפשרת לייצר עולם עצום ואשליה של מבוך אינסופי מתוך אבן בניין אחד קטנה בלבד. זה מעין פרקטל מתמטי. זה גם מזכיר מאוד מבנה של פזמון מוזיקלי. כאילו מוטיב שחוזר על עצמו במרווחים שונים כדי לבנות סימפוניה שלמה. או אולי אפילו אמנות של אוריגמי, שמתחילים עם דף נייר בודד ופשוט ורק על ידי סדרה של קיפולים מדויקים לפי תבנית מתמטית, פתאום הופכים אותו לארמון תלת-ממדי מורכב. ובמקרה הזה, זה עולם חסר גבולות של מדרגות וכוח משיכה שמשחק בנו. התהליך הזה מעלה שאלה מהותית שרבים שואלים עליו, האם M.K. אשר תפס את עצמו כאמן טהור, שיוצר עבודות למען יופי, אסתטיקה וביטוי רגשי, או שהוא בעצם היה סוג של מהנדס, חוקר מתמטי, שמטרתו הייתה פשוט לפתור חידות חזותיות על הדף? תראה, זו באמת חידת חייו של אשר, אבל התשובה היא שבעיניו לא הייתה שום הפרדה בין השניים. הם היו מהות אחת שלמה. עבור אשר, פתרון הבעיה החזותית המסובכת הזו, למשל, איך לייצג מרחב כדורי ורציף על גבי דף נייר דו-ממדי ושטוח, זה היה היופי העילאי בעצמו. המתמטיקה היא האמנות. בדיוק. הוא לא ניסה להביע צער, שמחה או זעם באמצעות משיכות מכחול סוערות כמו אמנים אקספרסיביים בני זמנו. הוא שאב את הסיפוק האסתטי והאמנותי העמוק ביותר שלו, מתוך השלמות המתמטית של המבנה, מתוך הפליאה שבסדר ומההתבוננות באינסוף. האמנות שלו היא ממש חגיגה של הפרדוקס שנוצר כשמוח לוגי מנסה לפענח תמונה שהעין לא מסוגלת להכיל במציאות הפיזית. אם ננסה לארוז את המסע הפסיכולוגי והחזותי שעברנו היום בחקירה שלנו, בעצם התחלנו אי שם במאה ה-15, עם הצייר הקלאסי והממושמע, ההוא שיושב מקובל לחלוטין מאחורי חלון הזכוכית הישר שלו, ומצייר ברשת של קווים ישרים את מה שמולו. כן, נקודת ההתחלה הבטוחה. ומשם יצאנו החוצה. הפנו את המבט אי שם למעלה אל קצות מגדלים ואל מעמקי פירים קלאוסטרופובים, כדי למצוא את הזנית והנדיר. אחר כך
לקחנו את כוח המשיכה היציב שלנו, שברנו ופיצלנו אותו לשלושה כיוונים סותרים ומקבילים בתוך עולם אחד משוגע ביחסיות. שם דמויות פוסעות אחת ליד השנייה מבלי להיות בכלל שייכות לאותו ממד קיום. ואז עברנו לעקום הכל. נכון. לבסוף, הקמנו את החלל כולו, עטפנו אותו סביב גליל רק כדי לפרוש אותו מחדש, וגילינו שקווים ישרים הם בסופו של דבר אשליה תרבותית, הם רק תפיסה נקודתית ונוגשה מתוך מציאות שלמה שהיא רציפה, גמישה ומעוקלת. תשמע, המסע הזה מאתגר בעוצמה את מה שאנחנו נוטים לחשוב שאנחנו מבינים על המרחב היומיומי שמקיף אותנו. זה אמור לעורר תהיות אמיתיות לגבי הסביבה המיידית שלנו. כשאנחנו הולכים ברחוב או סתם יושבים בחדר, אנחנו תופסים נקודות מבט כאלה ישרות או הגיוניות. ברור, זה מה שמחזיק אותנו לא ליפול. אבל עד כמה התפיסה הזו היא באמת מוחלטת, ועד כמה היא רק מודל שהמוח שלנו אולף לקבל כדי שנוכל פשוט לתפקד, אשר בעצם מוכיח לנו מעל לכל ספק שאם רק נשנה טיפה את הקשרים הגיאומטריים של המסגרת, נגלה באופן מיידי שמה שעבורנו הוא הכיוון למעלה, יכול בקלות להיות הכיוון למטה של יצור אחר. הקירות, הרצפות והתקרות שלנו אינם איזה שהן עובדות טבע. הם רק אפשרות אחת מיני רבות שמערכת התפיסה שלנו מסוגלת לייצר. וזה, את יודעת, מוביל בדיוק למחשבה האחרונה, פרובוקטיבית מאוד לטעמי, שכדאי שניקח את הנואלה מהצלילה הזאת. בסוף, המקורות שלנו מסתתר פרט מעורר אימה כמעט. כן, ראיתי את זה. אחרי שאשר סיים לפצח ולשרטט את הפרספקטיבה הגלילית שדיברנו עליה קודם, הוא התחיל לחשוב על האתגר הבא, והצעד ההגיוני ביותר מבחינתו היה לנטוש את הגליל הפתוח ולעבור לפרספקטיבה כדורית, spherical perspective. שזה קונספט קשוח. כלומר, לא לייצר עולם שפרוש על צינור, אלא לנסות ולצייר תמונה שתשקף מצב שבו העין של הצופה ממוקמת באופן מוחלט בתוך מרכזו של כדור ענק וסגור. ממש בפנים. כן. החלל היה אמור לעטוף את הצופה מכל עבר. עכשיו, בסופו של דבר, מסיבות שונות הוא החליט לא להוציא את הרעיון הזה לפועל. אבל שווה לחשוב על זה רגע, איך באמת היה נראה ואיך בא לידי ביטוי עולם כזה. עולם טופולוגי סגור, שבו אין קירות ישרים בשום מקום, אפילו אין פתחים אופקיים רחוקים שמרמזים על אופק. וואו, כן. לא משנה לאיזה כיוון ננסה להביט, למעלה, למטה, ימינה, שמאלה, קדימה או אחורה, החלל תמיד ימשיך להתעקם אל תוך עצמו ויסגור עלינו מכל כיוון אפשרי במסלול מעגלי. ונשאלת פה השאלה, האם בתוך עולם של פרספקטיבה כדורית מושלמת כזו, יש בכלל אפשרות לצאת החוצה? או שאנחנו פשוט תקועים. בדיוק. או שאנחנו ממש כמו אותן חיות מכוניות שמתגלגלות שם לנצח על המדרגות של אשר, פשוט כלואים ללא מוצא בתוך בועת המציאות, הלופ הבלתי נגמר, שיצרנו לעצמנו מתוך התפיסה המוגבלת שלנו את המרחב. זו מחשבה בהחלט מרתקת שמציבה מראה חזקה מול גבולות התפיסה